אז מה קורה חברים? כאן פאוורפול גיימס, עוד סרטון חדש ומטורף, והיום בסרטון אנחנו בהישרדות פרק 1. אז בלי יותר מדי חפירות בואו נתחיל. אוקיי, אז איזה ספון. יש לנו כאן שוגר קיין, לא יודע, ניקח פשוט. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה עץ, ויש לנו עץ. בואו נעשה משהו כזה וככה וככה וככה. נכין לנו כאן קצת כלים, נעשה פיקקס. בואו נרד למטה, ניקח לנו כאן קצת סטון. אוקיי, נייס. זה אנחנו לא צריכים. נעשה פיקקס. יואו, לא ראיתי. אוקיי, וילג' נייס. וילג' זה טוב. לא, מה אני עושה? ושלוש איירון, ניקח מיטה. אוקיי, השגנו קצת אוכל, נראה לי אפשר לצאת כבר מהווילג' הזה. נראה לי היינו פה מספיק. ככה, ניקח את האוכל. עכשיו צריך למצוא אוקיי, רק דיברתי ומצאנו מערה. אני צריך למצוא קול כי אני לא אראה כלום, ואני צריך טורצים. אי אפשר לראות כאן כלום. יואו! מצאנו מים עכשיו. יש כאן משהו. אוקיי, אני שומע ספיידרים. אני שומע ספיידרים ואני באמת לא יודע מאיפה זה. יש כאן לבה, זה עושה לי אור. אוקיי, נייס. איירון 1, 2. יש כאן הרבה. נראה, עוד איירון. בינתיים בואו ננסה להתקדם פה קצת, אולי נמצא משהו. יש כאן עוד איירון. אני לא יכול להכין כלים, זה לא טוב כי אין לי עצים, אז חלק מהאיירון אני אשמור. אוקיי, יש לנו 10, אני אכין צ'סט פלייט. לא. יש כאן עוד קרייטר גם פה, וזומבי שם. יש כאן ספאונר, אין לי, לא. אין לי איך לחצוב את הספאונר, את הקאבוובס, אז אני פשוט אברח. לא. אוקיי, אני פשוט אעלה כאן למעלה. אני לא מבין, אני כבר בגובה 86, ועדיין אני לא... אוקיי, יופי. כבר לילה ובוקר טוב חברים, ואנחנו כאן ביום השני של ההישרדות שלנו. יש כאן מלא זומבים שנשרפים. עכשיו אני אחמם את האיירון שלי, ואני גם אחצוב קצת עצים. אני אעשה דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה טולס, כי הכלים שלי הרגילים עוד רגע נשברים. נעשה ככה. אז כמו שאתם רואים, כל האיירון שלנו התחמם ואנחנו כבר עם פול איירון. מה שאני רוצה זה לעשות עכשיו, אני פשוט טיסה עם הסירה, נחזור אליכם שנגיע. אוקיי, יש כאן, אני שומע דראונים מתים. בוא ניכנס לכאן. אני שומע דראונים. אין לי מושג איפה הצ'סטים. אני לא טוב. אימא'לה! יש כאן אחד עם טריידן. צריך להרוג אותו. הנה, יש כאן שתיים שמגנים על משהו. אימא'לה! הוא מוריד לי את כל ה-HP. אימא'לה! אין לי כוח למשחק הזה.